הידעתם שהמקום היחיד בארץ שבו לומדים על ילדים, על אנשים עם מוגבלות בכל מעגלי החיים, מלידה ועד זקנה, לא רק חינוך מיוחד, הוא אצלנו בקריה האקדמית אונו. שלום לכם, אני דוקטור ניצן אלמוג, ראש המסלול בלימודי מוגבלות, נגישות והכלה בחוג לחינוך וחברה. בוגרי המסלול שלנו מקבלים כלים חינוכיים וחברתיים שיאפשרו להם להבין טוב יותר את העולם ההולך וצומח של תמיכה בילדים, מתבגרים ומבוגרים עם מוגבלויות במרחבי חיים שונים ובכל סוגי המוגבלויות. כמו כן הם מקבלים ידע וכלים מעשיים שימושיים וחשובים שיאפשרו להם להפוך לאנשי מקצוע מכילים ומובילים. במסלול שלנו גם מתנסים בשטח, בשילוב במערכת החינוך הפורמלית והבלתי פורמלית, בחוגי ספורט, בתנועות נוער, בליווי תעסוקתי של אנשים עם מוגבלות, בתמיכה בסטודנטים עם מוגבלויות ועוד מגוון אפשרויות גדול. זאת הסיבה שהבוגרים שלנו מגיעים למקומות העבודה מנוסים ומוכנים. אתם שואלים למי זה מתאים? לכל מי שמתעניינת ומתעניין בעולם המוגבלויות והנגישות, לכל אדם שיש לו תשוקה לחידושים בתחום ההולך ומתפתח בישראל ובעולם. כבר אמרתי שאפשר להתחיל לעבוד בתחום במשרה חלקית ממש כבר מהשנה הראשונה של הלימודים? זכרו, ישראל כבר מובילה בחקיקה בנושא, לכם נשאר רק ליישם את זה בשטח. הבוגרים והבוגרות שלנו מגיעים מכל קצוות החברה הישראלית, ורק הם יכולים להוביל שינוי אמיתי בתוכה. אם אתם רוצים להוביל את השינוי בתחום המוגבלויות, אנחנו כאן מחכות ומחכים לכם.